אני נמצא במרפסת היפה שלי. בימים אלה מדברים על הקנאביס. מדברים שקנאביס רפואי יהיו יותר רופאים לתת. ביבי אומר, במקום 40 יהיו אולי 400. גם ביבי וגם מנהיגים פוליטיים אחרים מדברים לקראת הבחירות על סדר חדש שהקנאביס לשימוש פרטי יהיה מותר. אז רבותיי, אצלי בעציצים הם עציצי נוי, הם עושים לי כיף, הם יותר טובים מאשר סם, ואני לא מגדל קנאביס. אז תראו איזה מרפסת יפהפייה יש לי, תראו את הקורסה שלי שאני מסתכל על העציצים, וזאת הפטריה שמחממת בלילה, ולא משנה אם יש גשם, הגשם לא נכנס לפה, וזאת הנדנדה המדהימה. ושם יש לי גם ארסל שיכול לשאת 400 קילו, הוא כרגע מקופל. ופה אתם יכולים לראות את רמת השרון, ושם למטה את המרכז הזה, מרכז רום, ובהמשך בערפל זה השומרון. אז תגידו לי, מי צריך סמים? אתם יכולים להשתכר מהטבע.